יש את רבי נחמן בעולם, בלי רבי נחמן אין כלום. פשוט אין כלום. מה זה אומר? זה אומר, קודם כל יראת שמיים. הרבה תפילות. רבי נחמן זה השורש של כל היהדות שלנו. של אמונה, של הכל. של אהבת ישראל. וילדיו אנחנו כמו יתומים הולכים במדבר. לא, שום דבר. זאת האמת. כן, צריכים לקבל את זה בפשטות, באמונה, בביטחון. יש לנו אני כזה, החמן אמיתי, נרחם עלינו. כדי לכם מהם יהיה נהגן. החמן אמיתי. אז צריך לקבל אותו, צריך לקרוא את הסורים, צריך ללמוד. בזה אנחנו כמו עמי ארצות.